שמח תמיד להצטרף לברכות של ידידי מסעוד גנאים, איש דתי, איש עובד אלוהים, ואני תמיד שמח להצטרף לברכות שלו. אני מוכרח לומר שאני באסוציאציה פראית בעניין הזה. חושב שבכלל אנחנו, כמו שאמרת, אני דמוקרט ושומר על זכויותיהם של אנשים, אבל אני גם... עזרת אומץ אתמול וניכרת אפילו את ראש הממשלה. אני גם קורבן של ניסיון התנגשות של עובד במסעדה, שהמסעדה העסיקה אותו, מכיוון שלפי המשטרה אסור לבקש רשפי על בן אדם, אסור לדעת שהבן אדם ישב בכלא 11 שנה על פעילויות חבלניות, הוא היה טרוריסט. האיש ישב בכלא 11 שנה, המסעדה מעסיקה אותו, ביקשו לקבל מידע על מי זה הבן אדם, אסור למשטרה לתת שום רשפי על הבן אדם. יש פה איזה שם, מה? יש לזה מענים אחרים, ואנחנו כן דענו את זה אצלנו. אז אני אומר שבאופן עקרוני, אסוציאטיבית, אני אומר, אנחנו צריכים לחשוב אם אנחנו רוצים להיות חברה שמצד אחד היא באמת דמוקרטית ושומרת על זכויותיהם של כל בני אדם, ומצד שני אנחנו, ואז אנחנו שומרים על זכויות ומסתירים, מעלימים את כל המידע על העבר, אבל מצד שני מפקירים את אותם קורבנות פוטנציאליים, ובמקרה הזה ילדי בית ספר.